שלום, אני רויטל ויטזון יעקובס מסטימצקי, ואני מאוד שמחה לספר לכם על החממה הספרותית. אם אתם כותבים למגירה או למחשב, אם כתבתם רומן מתח מעולה, ספר זיכרונות מרגש, ספר ספרות יפה, שירה או אפילו ספר ילדים, תנו לנו לעזור לכם להגשים את החלום. הספר שלכם יכול להיות כאן, בכל אחת מחנויות סטימצקי, באתר סטימצקי, באתר אורנג', יכול להופיע הפורמט הדיגיטלי שלו. מלאו את הפרטים האישיים שלכם כבר עכשיו, ואני וצוות חבריי מסטימצקי ניצור איתכם קשר, ומי יודע, אולי יחד נגלה את רב המכר הבא של ישראל.